ארץ ישראל של היום, מדינה מודרנית בהתפתחות מדהימה. ארץ עתירת טכנולוגיה והישגים מדעיים בקנה מידה עולמי. כור מחצבתם של יהודים שהתקבצו מכל קצות העולם והיום נמצאים בחזית הקדמה. בתוך 50 שנה בלבד התפתחה ישראל בקצב שאין דומה לו בעולם. זהו הישג אדיר, יש האומרים נס. היום הופקד עתידה של המדינה בידי דור העתיד, ילדי ישראל. השמירה על הישגנו בעבר וקיומנו בעתיד תלויים אך ורק בחינוך שנעניק לילדינו היום. חוצפה שקיימת היום ומרתיע, מפחיד. רבים מבני הנוער זנחו את עולם הערכים, איבדו את הדרך והידרדרו לאלימות, אלכוהול וסמים. נתוני הרשות למלחמה בסמים מדאיגים ביותר. לאחר שנגע הסמים התפשט בבתי הספר התיכוניים של החינוך הממלכתי והממלכתי הדתי, תקף הנגע גם את בתי הספר היסודיים והגיע תוך 3 שנים לנתונים מחרידים. רבים מתלמידי כיתות ח' משתמשים בסמים והם בגיל בר מצווה בלבד. עכשיו ברור לכל כי המוצא היחיד להורה הוא להעניק לילד חממה חינוכית בה יוכל דור העתיד הצעיר להתפתח מבלי להיות קורבן לתרבות זרה ומנוונת וחשוף להשפעות מחשפות. וזה הנוער של היום, שחזר אל המקורות, אל השירה, אל הערכים, אל השורשים. זה הנוער שגם ימשיך הלאה. ובסופו של דבר תעודת הזהות שלנו היא היהדות שלנו. הם עושים פה שיעורי בית, הם באים רגועים, יש להם מסעות עד הבית. הגיע אותי לדעת שהיא תגדל עם התנהגות ומידות צנועות. באופן שמאוד ממליצה, היא מגיעה ממסלול חילוני, שמיים בארץ. הבית ספר הזה הוא מיוחד, זה חשוב שהילדים שלנו ילמדו לאהוב אחד את השני. יש פה הרבה שמיים, היא מתקלמת והיא שרה, והרמת שיתוף שלה והרמת שיעור שלה פשוט מדהימה. הכנתי את החלות לשבת, ואמא תשמח מאוד. היא לא הייתה צריכה בכלל לקום מהמיטה כי אני סידרתי לה את המטבח ואת כל השולחן שבת. זה אנגלית, זה חשבון, זה מדעים, זה אלקטרוניקה. Good evening to you, dear parents. We take a great pleasure having you with us this evening, which is all in English. יש המון העשרה בגן, מדעים. בת 3 ו8 חודשים, והיא יודעת לכתוב, והיא יודעת להגיד את א' ב', והיא יודעת על צורות הנדסיות. זה אומר שהשגתי את המטרה שלי. הבת מאושרת וטוב לה. ומה אנחנו רוצים יותר מאשר שיהיה טוב לבת שלה. המורות והמחנכות מצליחות להוציא מהבנות את המיטב. רמת לימודים גבוהה מאוד לתוכנית הלימודים של משרד החינוך. יש לי תואר BA בתקשורת וגם כפל תואר MA. מדעי הטבע במכללת ירושלים. אבא של הילד החמוד הזה רז התקשר אליי ואמר לי, אילן רמון מזכיר לי את הבית ספר שלכם. אומר, גם את הטכנולוגיה ואת הפריצה קדימה ואת המדע ואת החללית שעולה, אבל בתוכו את הניצוץ היהודית. 3, 2, 1. אם אני הייתי ילדה, אני הייתי פה לומדת. הבה נדבר, לוי טוב לחג.